1-0 למכבי תל אביב. כדור נכנס אל נוסה שעושה את הסיבוב ובועט פנימה! איזה שער נהדר! שני שערים של מכבי תל אביב, שניהם יפים. הראשון של זהבי היה נדיר, גם על הביצוע של נוסה מגיעות לו מחמאות. יש לנו פה שני שערים מעבר ליפים, זה משהו שרואים פעם ב, וגם הביצוע עכשיו של נוסה גיבור, גם ההשתחררות, גם הביתה, שער יוצא מן הכלל.